ערב טוב, שוב חיים שכאלה, שוב הפתעות צפויות ובלתי צפויות. מדי פעם אנחנו משתדלים לגוון תוכניתנו בדמות ייצוגית אחרת, דמות שונה, שתביא סיפור של אירוע מסוים, נושא מסוים או עדה שלמה. עורך התוכנית הפעם אינו יודע דבר וחצי דבר מן העומד להתרחש כאן הערב. הוא הוזמן לכאן באמתלה של מסיבת פורים והוא יושב פה בעינינו. כרגיל, עורך התוכנית יכול להיות כל אחד מכם, הקהל היושב פה. הוא יכול להיות הצלם או החשמלאי, הוא יכול להיות מנהל הבמה או הבמאי או מנצח התזמורת. לא, עליך כבר עשינו. כאמור, הוא יכול להיות כל אחד מכם. אך אנו בחרנו הערב להיות עורך התוכנית בבן העדה הפרסית, ואני מתכבד להזמין לכאן את המלך אחשוורוש להיות עורך התוכנית חיים שכאלה. מה פתאום אני לא... המלך אחשוורוש, אתה מוזמן לכאן לכס עורך התוכנית. לא בא בחשבון, מה זה? יש לי פחד במה, תעזוב את זה. וחוץ מזה הכל כתוב במגילה, תעזוב. לא בשביל. אבל למדנו אגב מחקרנו שפרטים רבים אינם מופיעים במגילה, פרטים רבים ומעניינים, לכן הזמנו אותך, המלך אחשוורוש, להיות עורך התוכנית חיים שכאלה. לא, השתגעת, באמת, אני לא יכול, תעזבו. אני לא טיפוס בשביל חיים שכאלה, תעזבו אותי. זה לא בא בחשבון. חוץ מזה, יש לי כבר כל כך הרבה עניינים עם הממלכה, אני צריך גם את זה, חיים שכאלה, לא. חוץ מזה, אתם יודעים שאחת מ1000 המעלות הטובות שלי זה שאני צנוע וביישן. כן, איפה לשבת? איפה לשבת? אחשוורוש. מה זה את מי אני לא רואה פה? כולם פה, חברים מהכיתה, חברות מהצופים, בשושן, חברים מהצבא הפרסי, מהטירונות. טוב, הנה הרס"ר ויקטור. שלום, מפקד. אפשר להסיר את הכל. את מי אני לא רואה פה? את כולם, חברים מחצר המלוכה, הפחות והחשדרפנים. אני רואה שגם את היהודים הבאת לכאן. מה, עשית עבודה רצינית? מאיפה מצאת את כולם? בוא, אחשוורוש, נחזור מעט לימים ראשונים. כן. ממתי אתה זוכר את עצמך? אז אתה מוכן לתת לי רגע להירגע? אתה חושב שאני לא מתרגש? אני רואה פה ידידים שלא ראיתי שנים. הנה הוא. שלום קורש. שיפת שלי. זה שנים שלא ראיתי אותו, איזה 2000 שנה. שמע, זה דבר גדול העניין הזה. כן, טוב, אתה הבוס, מה אתה רוצה? תרשה לי לקרוא לך אחשוורוש ולא המלך אחשוורוש, אנחנו פשוט מכירים אותך אחשוורוש. זה בסדר. כך מכירים אותך. זה בסדר. לכן נחזור מעט לימים ראשונים. תן לנו תיאור קצר של הממלכה שלך. לממלכה, אתה מתכוון לממלכה עם השטחים המשוחררים או הממלכה נטו? עם הכל. עם הכל. טוב, אני ככה, תראה, אני מולך מהודו, טורקיה, לבנון, אזור מטולה, לכיש, הרצליה פיתוח, שושן פיתוח, עין גדי, עין תמנע, אילת. זה נויבה, אוגנדה. אוגנדה לא? אוגנדה לא? אוגנדה לא שלי. של אידי.
סליחה, אני תמיד הייתי לא טוב במולדת, תעזוב את זה. בקיצור, מ7 ו20 ו100 מדינות, יש לי רוב באום. Belgium, yes. Bolivia, yes. Brazil, yes. Belarusia. אחשוורוש, יש? מצאנו במחקרנו שהיה אירוע מיוחד בשנה השלישית למלכותך. נכון, איך אתה יודע את זה? כי מצאנו את המסמך המקורי המספר על כך. אתה... בימים ההם ישב המלך אחשוורוש על כיסא מלכותו אשר בשושן הבירה. בשנת 3 למולכו עשה משתה לכל שריו, עבדיו, חיל פרס ומדי, הפרטומים ושרי המדינות לפניו. למגדול ועד קטון, 7 ימים, ויהי מלכות רב כיד המלך, והשתייה כדת, אין אונס. את כל העיר אתה פה תפגוש, בין שווים של אחשוורוש. את כל העם ביניהם גם אותי, וכמובן את כל ההיי סוסייטי. בוא היכנס שכי אין אונס. היי סוסייטי. בוא היכנס שכי אין אונס. הקבלנים כן הגיעו כבר, ואחריהם עבודות עפר. קוויאר ויין רק צרפתי, כי ככה זה תמיד בהיי סוסייטי. בוא היכנס שכי אין אונס. היי סוסייטי. בוא היכנס שכי אין אונס. He's got the blues cause his former wife begins tomorrow a brand new life. She's starting having a new affair, and now the chick is gonna marry a millionaire. Bo, היכנס, בוא שתקי אין אונס. היכנס, שתקי אין אונס. בכל פורים אל תשאל מתי, בין שווים תהיה קצת היי. גלגלים כאן טבק טורקי, ככה זה תמיד בהיי סוסייטי. היי היי סוסייטי, היי סוסייטי. בוא חביבי בוא היי היי סוסייטי. You'd like to see all the oil swinging in the old party of the high society. מה זה היה משתה? טוב שאתה מזכיר לי את זה. מי לא היה שם? הסריסים, מאומן, ביסטה, ביקטה, פוקה. מה לא הראיתי להם שם לאנשים? את כל האוצרות, את כל הכסף וזהב ועמודי 6 ואיגרות וצמודים ופזם ונתת. אגב, זה היה שווה אז משהו. הכל קש, חביבי, הכל קש. אנחנו מוכרחים להמשיך הלאה. רגע, על הגימנסטיקה אני לא מוותר. בראש אין לנו זמן, אנחנו מוכרחים להמשיך הלאה. לא, תראה, עמוס, התוכנית עליך או עליי? עליך. אז תרשה לי להזמין את ידידיי ממכון וינגייט טהרן.
אם אנחנו מדברים, אחשוורוש, על ימים ראשונים, תרשה לי להזמין לכאן את הקול הראשון שלנו הערב. כן, בבקשה. אני מבקש, יש לנו עוד זמן, לא עכשיו. אנחנו נבקש, לא, תוכנית אחרת, כן. אנחנו נבקש לשמוע את הקול הראשון שלנו הערב. המורה, אחשוורוש מעתיק ממני בבחינה, הגידי לו! שנעשה עוד פעם? המורה, אחשוורוש מעתיק ממני בבחינה. באיזו בחינה? העתקתי בהרבה בחינות. בפרסי. זה חרבונה, תכניסו אותו! תכניסו אותו! מה עשו לך? מי נכנס, אחשוורוש? מי נכנס? חרבונה. כן. למדנו בבית ספר בשושן ביחד. נדמה לי שעוד בגן ציפור היינו ביחד. זה נכון. כמה שנים לא ראיתי אותך. נדמה לי איזה 2000 שנה. מינימום. אתה נראה, מה זה? באמת נעבור אליך, חרבונה. כן. היכן אתה נפגש עם המלך אחשוורוש? קודם כל אל תעשה לי אותו מוישה גרויש. מה פתאום מלך? ממתי נהיית לי מלך? מה זה? הרי בבית ספר היית בלטה. יש לי פה... הרי בשיעורי היסטוריה היית בורח. אתה אמרת שהיסטוריה זה מקצוע בלי עתיד. אתה זוכר? גם אני אומר. אבל מה שנכון הוא נכון. ברקמה היית חזק מאוד. רקמת מזימות, רקמת מזימה. אתה זוכר את המורה לזימה? כן. תראה איך אתה נראה. ובכן, יש לי פה כמה מסמכים שמצאנו בביתך, אחשוורוש, כשלא היית בבית. הנה למשל, תעודת בית הספר שלך, בית הספר הממלכתי שושן, התלמיד אחשוורוש, מולדת לא השתתף, פרסית 0, קריאה פאני היל. טיב חסר, התנהגות מחפירה, הערות עולה כיתה, אך לא בבית ספרנו. נכון. תעודה יפה. יש לי גם את תמונת המחזור שלכם. מה זה? מה זה? לא. לא, זה לא שלנו, לא שלנו. זה המחזור של המן, זה לא שלנו. נכון, זה סליחה, לא שלנו. יש לי את תמונת המחזור שלכם, השתנתם קצת מאז. נו כן, מה אתה אתה תראה, רוצה? עברו איזה 2000 שנה. מינימום. איפה הבלורית? איפה? תראה איך אני נראה, תראה איך אתה נראה. ולסיום, חרבונה, מה אתה עושה היום? אני שטחן. שטחן. לא שטחן, שטחן. מה זה? השטחן מטהרן, יש לי בוטיק לשטחים פרסים. אתה לא מכיר את הפירמה שלנו? השטיח יביא את המשיח. איזה שטיחים, יש לי כל מיני שטיחים. כן, שטיחים מעופפים, שטיחים רגילים, שטיחים מקיר לקיר. סילון. סילון. מה אתה אומר לזה?
מי אתה חושב הביא את ישראל ישעיהו מתימן? השטיח שלנו. רק אתמול חטפו לנו שטיח לקובה. לכל מקום. אחשוורוש, תיכנס פעם לבוטיק, תיכנס, תביא את האישה, אותה אישה, כן, עוד אסתר, עוד אותו מספר טלפון. כן, שתיים. אותו דבר. תיכנס, אחשוורוש, בחייך, תיכנס. הנחה לכל הידידים. ובכן, מיד נעבור לקול השני שלנו הערב. בבקשה, האורח השני. אני מצטער. לא, יש לנו זמן לקטע שלך. יש לנו זמן. החוצה. כן, החוצה. אנחנו נזמין את הקול השני. קול בבקשה. פרט טיסות שחר תרצה לפתח תנועה ממקומות כאלה, ואני לעת עתה מציע שנחשוב על מספר מקומות בודדים. לא אתה מר קול. אני מתכוון לקול השני. הקול השני בבקשה. נו בטח! זאת ושתי. ושתי. שבראש. ושתי. שבראש. ושתי. שבראש. ושתי. שבראש, אתה חוזר על עצמך. סליחה. הרבה מאוד סופר ודובר על ושתי במגילה, אך מעט מאוד על נקודות המפגש ביניכם. אני מתכוון לפגישה הראשונה. כיצד פגשת את המלך אחשוורוש? זה היה פגישה. זה היה יום ראשון. כן. אותו יום שני אני לא עבדתי, כי תמיד ביום שלישי יש לי חופש. אז אני הלכתי לחברה שלי זרש, ואני אמרתי לה, זרש, היום יום חמישי, פעמיים כיתו. בואי נצא למסיבה, כי אני לא אוהבת להיות בבית ביום שישי. אז היא אמרה לי, אני לא נוסעת בשבת. מתי זה היה? אני זוכרת את זה כמו היום, זה היה אתמול. בהתחלה זרש לא רצתה ללכת למסיבה, כי עודו הזמן היא התחילה לצאת עם מן רשע. הוא היה איש קשה מאוד. הוא רצה שכל אחד ישתחווה לו. בסוף היא שכנעה אותי. איך שאנחנו הגענו למסיבה, תופסת אותי שבראש, ואומרת לי, המדינה זה אני. אז אני אמרתי לו, נעים מאוד, ושתי זה אני. אותו רגע אני נדלקתי, מפני כי מלך זה לא כמו רופא. רופא מתחתן עם בחורה, לא הופך אותה לרופא. מלך מתחתן עם בחורה, הופך אותה למלכה. אבל היכן נדלק הניצוץ ושתי, היכן? אני הייתי נחשת עתידות ידועה. אני הייתי נחשת כף יד, כף רגל, כף כף, בקפה. אפשר לקבל קפה. קפה. בבקשה. תודה רבה. ואז אחשוורוש בא אליי והוא אמר לי, תנחשי בכף היד. כן, אתה רוצה אני אומרת לך את ההווה. כן. אתה רוצה אני נחשת לך איפה אתה גר? נכון, כן. איפה אתה גר? ברמת אביב. נכון מאוד. איך ידעת? זה פשוט מאוד. זה קו החיים. נכון. זה קו האושר. נכון. זה קו 25. נכון. לאן הולכת את קו 25? זה רמת אביב. בראבו. בשביל עתיד לוקחת יד של עתיד. יד של עתיד.
שוורש. מה? שוורש, איך אתה תפסת אותה? איזה אישה? איזה אישה? שוורש. אישה שלמה. ומשלמה. ומשלמת. ומסירה. ומתנצלת. ככה אנחנו הכרנו. בבקשה להתלבש. תודה רבה. נו, ואז התחילה תקופת החיזור של המלך אחראי. כל יום אני הייתי באה אליו. הוא נתן לי מתנות כיד המלך, זלה לי הון תופעות. עד שיום אחד זה נמאס עליי ואני אמרתי לו, שוורש, או שאתה מתחתנת איתי או שאני ממשיכה לבוא לך יום. אז הוא החליט על נישואים. כעבור 3 חודשים בקראתנו את החסידה ואנחנו לא היינו בבית. שוורש, אתה זוכר את השיר שאני כתבתי בשבילך? You are my sunshine. לא, זה אני כתבתי לך. לא, זה אני כתבתי לך. לא, זה השיר שלי. זה שלי, שוורש. לא, זה השיר שלי. שלי. בליל אמש שנית חלמתי כששועתה בזרועותיי אם יום נוכחתי כמה טעיתי בים דמעות כיסה את עיניי You are my sunshine, my only sunshine You make me happy when skies are gray You never know, dear, how much I love you. So please don't take my sunshine away. אתה לי שמש, כמו אור השמש, גם ביום גשם, אל תרשי. דבה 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 דבה, הו דבה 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 דבה, טועה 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 טועה, אני גם אורי. אהבתיך פה בחבקני ואצחק במאושר אך אם חלילה אותה עצבני מתחרט על כך מחר אמרת שרק אותי אהבת ואין אחרת במקומי אבל פתאום קמת ועזבת כבר אותר מחלומי אתה לי שמש כמו אור השמש גם ביום גשם אל תרשי דבה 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 דם הו דבה דם דבה דבה דם טועה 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 אני כאן אורי אתה לי שמש כמו אור השמש גם ביום גשם אל תרשי דבה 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 דם הו דבה דם דבה דבה דם טועה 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 אני כאן אורי תראי ושתי, ככה זה לא ילך. לא בא למסיבות, אויס מלכה. את יודעת, אפשר גם בלעדייך. בשבילי זה לא בעיה. וישלח ספרים אל כל מדינות המלך, אל מדינה ומדינה ככתבה, ואל עם ועם כלשונו. ויבקשו למלך נערות בתולות טובות מראה, וישגר המלך שליחים אל כל מדינות מלכותו. לתת להם את האיגרות
לתת להם את הפת שגן שייסעו לכל המדינות ויביאו בתולות. אמרתם בתולות. יש לכם מספיק דלק? יס, בוס. איזה מדינות או באיזה שפות אתם שולחים את האגרות? מכרז עובדי מדינה שושן, דחוף בהול, מאת המלך אחשוורוש שושן, אל כל בתולה יפת מראה כאן. בהתאם לנסיבות החדשות, ומאחר ונתפנתה משרה בשירות המדינה, מבקש המלך בתולה יפת מראה שתהיה לו לאסתר המלכה. בתולות עם נתונים והסמכה ופתוחות להצעות. בתולות עם בסיס רחב וללא ידע מקצועי קודם, אך עם נתונים בולטים, מוזמנות להתייצב בשושן למכרז חיצוני ופנימי. טוב, להביא את הבתולות. יס, בוס. ושתבדקו את זה קודם. יס, בוס. צ'או. אריבדרצ'י. אי אפשר להכניס את הבתולות שנמצאו בכל קצווי המדינה מבלי להבטיח להן קודם כל אמצעי ביטחון מינימליים. לשם כך הזמנו את שני קציני הביטחון, הגיש שומר אנשים בבית המלך ושעגז שומר הפילגשים. בבקשה, האורחים הבאים שלנו. שלום אדוני המלך. שלום חלסה יקרים. איפה הייתם? מה עשיתם? היינו בממלכה ו... טוב, דבר אתה. לא, דבר אתה, נו. דבר אתה, מוטי. דבר, אתה תמיד ממילא לפניי, אף פעם לא יוצא להיות אחריך, אז בבקשה. תמיד עם האינטריגות שלך, תמיד. נו מילא שיהיה. היינו בממלכה, והבאנו את הבנות. מה המצב? פצצות אחת-אחת, ממש אין מה לדבר. חמודות. נכון, חמודה? כן, קוקי. ברם, ישנה אחת שהיא לא כל כך, אתה יודע מה, אבל יש לה אף פגז לא נורא. ממש שף בל יתואר. על מה אתה מדבר? איזה שף? איזה פגז? מה אתה מדבר? אני לא יודע בכלל מה אני מסתובב איתך. איזה טעם גואלי. חוץ מזה, מה אתה מסתובב חצי ערום? תסגור את המנעול. יש לכם איזושהי הצעה למישהי בתור מלכת אסתר? יש כמה הצעות, המלך. למשל, בלונדינית שלא באשמתה, עם עבר שחור, מחפשת ברונטי, כן, עם הרבה ירוקים לעתיד ורוד. יש גם בתולה שלא באשמתה, מחפשת את המטמון. מה? את המטמון. הטלפון שלנו 02-521111. למצוא. 100%. טוב, תכניסו את הבתולות. איזה בתולות? בטח, הנה, יהיו איזה פסלה. בואו בנות. בנות כנסנה. בנות! ובכן, רק רגע, אני מבקש, רק סליחה, רגע אחד, אני מבקש. ושינסקי, מה אתה עושה פה? זאת לא התוכנית הזאת. סוג א' בררה אין פונס,
פורח פה כמעט, מי תהיה היום מלכת? אסתר, בשם ההתאחדות של עולי טהרן בפרס, תרשי לי להגדיר אותך בתואר של המלכה שלה אסתר, מקום ראשון. רוצי אסתר שלי, בואי. מה אני אסתר שחמורו? תגידי לי, איך את מרגישה כמלכת הפורים של שושן? עכשיו כבר הרבה יותר טוב. אבל קודם היו לי דקירות כאלה בסד. איפה? אני חשבתי שאני אמות בחיי. לא צריך. כן. ומה דעתך על המתחרות שלך? נחמדות מאוד דווקא, אני אגיד לך, עד שהן פותחות את הפה. יפה מאוד. אסתר, יש לך משפחה? בטח שיש לי משפחה. מה, לא שמעת על עוגות ניקולינסקי? אני עבדתי אצלם. אבל יש לי משפחה, יש לי אחים, אחיות, ובכלל הרבה. יפה מאוד. ובחור יש לך? בחור. לא באופן מיוחד. אבל יש לי הרבה חברים, הרבה. אני אגיד לך משהו, אבל זה לא בשביל עיתונות. תרשום. היה לי פעם בחור יפה, תואר מאוד מאוד מאוד. אתה יודע ככה, הלך אחריי וחזר אחריי, הלך אחריי וחזר אחריי, עד שהלך ולא חזר אחריי. אבל מה? אני רק בת 28 באופן כללי. יש לי עוד זמן. יש לך. יפה מאוד. אני עוד זמן לפניי. תגידי לי, אסתר, במה את מתעסקת? אני בהרבה דברים. למשל. למשל, כן, מה? למשל, אני אוהבת מוזיקה מאוד, מאוד אני אוהבת כל כך. יפה, איזו מוזיקה? בעיקר טובה. מוזיקה רעה אני בשום אופן, ואופן לא יכולה לשמוע. אצלי תכף פה באוזן אני לא. ושירה, את אוהבת גם כן? שירה. שירה אמרת? כל החיים שלי זה שירה. אתה צריך לשמוע אותי לשיר באמבטיה. לא, אני מתכוון לומר איזה משורר אהוב עלייך. כן. משורר. משורר. אולי יוכל... ביאליק. נחמד מאוד ביאליק. נחמד ככה. אני כפרה בשבילו. לא. ואולי את רוצה להגיד משהו לצופי הטלוויזיה? אלה ששילמו את האגרה? כן, אני יכולה להגיד. כן, בבקשה, תגידי. בהחלט, בטח. אני מוכרחה. אני רוצה קודם כל להגיד, בחורה, זה לא חשוב שהיא תטפל רק ביופי של הפנים שלה. היא צריכה לטפל גם ביופי של הנשמה שלה. הבנת זה? זה לא חשוב שיש שערות יפות, בלי קסקסים. צריך שיהיה שכל מתחת לקסקסים. יפה. ואם בחורה לא יודעת מה להגיד, יותר טוב שתשתוק. זה נכון. זה אני אומרת לך מניסיון החיים הפרטיים שלי. יפה מאוד. למה שפעם אני הייתי מאוד נאיבה. כן, אם היא לא יודעת מה להגיד. אבל עכשיו אני בסדר. זה בסדר גמור. אם היא לא יודעת מה להגיד, אז יותר טוב שהיא תשתוק. כן, זה כל העניין. אבל אני עוד לא רוצה להגיד עוד משהו חשוב. בבקשה. חשוב מאוד. בבקשה. אני חושבת שבחורה צריכה לעשות באופן קבוע לפחות טוש אחד ליום. טוש. ויאהב המלך את אסתר מכל הנשים, ותשא חן וחסד לפניו מכל הבתולות. וישם כתר מלכות בראשה, וימליכיה תחת ושתי.
איש היה בשושן הבירה, ושמו מרדכי בן יאיר בן שמעי בן קיש איש ימיני, ובימים ההם מרדכי יושב בשער, וקבוצתו מובילה בליגה. קראתם לי? ערב טוב מוטלה. ערב טוב. אנחנו שמענו שהיו לך צרות עם המן, עם המאמן. איך אתה מתקשר למגילה? אני מאמין שגם אתם הקהל שותפים נאמנים להצגה כולה. חייכם, תנו לשחק כדורגל. שער! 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 תזמורת הטיילת מכווית בניצוחו של ארתורו גרציאני מגישה צרור נעימות מזרחיות מגדות הפרת והחידקל, השירים שגדלנו עליהם, השירים שכל כך אהבנו. וכך, לקראת סיומה של התוכנית, אנו מביאים את הקול האחרון שלנו הערב. הצלחנו לאתר אותו לאחר מאמצים רבים בעזרת האינטרפול ובעזרתה האדיבה של חברת התעופה The Flying Carpet, שבמקרה לא הייתה בשביתה, והבאנו אותו לכאן לאולפן. לשם גילוי הסוד האחרון שלנו, אחשוורוש, נא לחסות את העיניים. אנחנו נזמין את הקול האחרון שלנו הערב להיכנס לכאן לאולפן בבקשה. ישנו. ישנו. אז תגיד משהו. נתת לי היתר לאבד, להשמיד את היהודים ב-14 לחודש אדר. אני נתתי היתר כזה? נתת. בחיים שלי לא נתתי היתר כזה. נתת. היום כל אחד חושב שיש לו היתר, אני על כל פנים לא נתתי היתר כזה. מי הוא? אתה צריך להכיר אותו, אחשוורוש. אני לא יודע מי הוא. אתה אורי זוהר? מה פתאום? מה פתאום? יפה ירקוני. חם, חם. אתה אשך? איך אתה מדבר? זה טלוויזיה, השתגע לך, תתבייש. אני לא מכיר אותו. שייתן איזה רמז. אמרתי לך, העניין ההוא עם היהודים, נו. רגע אחד, אחשוורוש, אולי ניתן לך רמז לגילוי הסוד. יש לך 4 שאלות ו20 דקות מצלצול הגונג. האורח שלנו הוא מושג. מושג פוליטי? זה תלוי. אתה עובד בשירות המדינה? תלוי. רגע, איך אתה חי? תלוי. תלוי. היה לנו אחד בשושן תלוי. אל תגיד לי שאתה אמן. אמן עמדתה הגיגי. בדיוק.
הגיגי, כן? הגיגי. כן, ואשתך הייתה זרש. זרש. מה זה הייתה עוד עכשיו? וילדיך היו פרשנדטה דלפון. רגע, לא כל כך מהר לבדוק, רגע אחד, דבר, נו. פרשנדטה דלפון, אספתה, פורטה. רגע. פורטה, אצילה. יש אצילה. אצילה יש. ארידיטי. ארידיטי, יש. כן. וייזתה. לא, וייזתה, כן, יש. זהו. האנט, בבקשה, האנט. כל הנבחרת. איך אתה מצליח לזכור אותם, אני בקושי זוכר. ואחר כך אומרים שהמלך אחשוורוש טיפש, אה? כן, איפה וייזתה? אני לא רואה את וייזתה. וייזתה הוא בן אדם גדול, כן. כלכלן צמרת, יושב עם גדולי הכלכלה. כן, במשרד האוצר. לא, במעשיהו. במעשיהו. בלילה ההוא נדדה, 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 נדדה שנת המלך, ויאמר להביא את ספר הזיכרונות, דברי הימים, ויהיו נקראים לפני המלך. המן, לך היו תמיד רעיונות מטורפים. תראה, איזה פרס אפשר לתת לבן אדם, לתת לו משהו, איזה פיצוי, בתור הוקרה. הבנתי, קח סוס. כן. איזה סוס? 12 כוח סוס. לא. שים עליו את הבן אדם שאתה רוצה לשים. כן. כן. ושמישהו ירוץ לפניו. כן, זמננו מתקרב לסיומו, וכך גם המגילה מתקרבת לסיומה. אולי באמת לקראת הסיום נפנה אלייך, אסתר, שתספרי לנו כיצד נגמרה הפרשה. את, אסתר, כן, את, על יד המלך, בבקשה. תראה, מרדכי בא אליי וסיפר לי שהמן הרשע עושה צרות לבני עמי, למשפחתי ולאחותי, ושהוא עושה כל מיני סכסוכים, הסכסוך הזה, ומתנהג בחוצפה בכלל. אז אני אמרתי לאחשוורוש, למלך, שיפתח את העין שלו ושיעשה לו מה שמגיע שלו, ושאני יודעת מה שאני יודעת. אז אחשוורוש המלך אמר לי, אסתר, בשבילך עד חצי המלכות, החצי השני לא. עשיתי ספקולציה וקלקולציה, אמרתי על חצי המלכות לגרוש, לא יותר. כן. ישראל must live! ישבנו פה הערב אחשוורוש שעה ארוכה, והבאנו חיים שכאלה, עם המלך אחשוורוש. חיים שהחלו בבית הספר, עברו את השמחות, הצרות, הנישואים, הגירושים, והגיעו עד פורים. האם אתה רואה באנשים היושבים כאן חלק מחייך, חלק מחיים שכאלה? זה חיים זה? כל אחד מהיושבים כאן הוא חלק ממני. חלק מעצמי ובשרי. בלעדיו לא היינו מגיעים לשבת כאן היום. תראה, ועוד דבר אני רוצה להגיד. אני שמח שדווקא בחרתם בי. באמת, אני רוצה להגיד לכם, יש לכם טעם טוב. אמנם בהתחלה סירבתי, אבל אחר כך זה היה די נעים כל העניין הזה. כן, היה נחמד מאוד. חוץ מזה אני רוצה להודות לכם, לך עמוס ולצוות, על המחקר המקיף שעשיתם, על הכסף שהשקעתם בכל העסק, והבאתם את כל האנשים עד שושן. כאן. חבל שלא אמרתם לקודם, הייתי הולך גם להסתפר באותה הזדמנות. אני יודע שעוד מעט תיתן לי גם את ספר התוכנית הזאת, חיים שכאלה. אני רק מצטער שלא היה נעים לי כל העניין הזה, הייתי מביא גם כן איזה מתנה לתת לך, וזה יישאר אצלי. ובאמת, בסופו של דבר אני מודה על ההפתעות, על הפגישות ועל הזיכרונות.
יושב, ואנו נשב לשושן בטיילת. שפים ויונים, בתים לבנים, העיר זיכרונות מערבלת. ערבות של מבוש ונפט למזוז, הריח הנה מגיע. דמן וחליל, ברד בשני מיל, ברמה את הלב בו מניע. זה לא יחזור, כל זה כבר איננו, רק זיכרונות, רק זיכרונות, ולהחליט ולעונות, הזמן עבר, נעל ויראנו. עבר זמנה כבר של שושן הקטנה. ובסיום המלך אחשוורוש, הרשה לי להגיש לך את מגילה זו, את מגילת אסתר. מגילה מכילה הרבה מאוד פרשיות וסיפורים שלא שמענו אותם הערב, אך אני בטוח שתקרא על כך בבית. תרשה לי שוב להודות לכל האנשים שהגיעו מכל קצות הארץ לקחת חלק בחיים שכאלה עם אחשוורוש. ערב טוב. Yeah.